היי כולם, מה קורה? מה נשמע? היום אני רוצה לתת לכם כמה טיפים על אינסטגרם, על behind the scenes וכל מה שאני עושה, כל מה שלמדתי כזה לאורך הדרך. לא שאני חושבת שהפיד שלי הוא כאילו הכי מושלם ויפה, אני חושבת שהוא ממש ממש מבולגן, אבל אני אוהבת את הבלגן של עצמי. ואני פשוט רוצה לתת לכם כמה טיפים, זה שאולי אתם תוכלו להבין איך לסדר את התמונה שלכם ולעשות את הפיד שלכם כזה יותר יפה, אסתטית ודברים כאלה. כן. אז אם אתם עדיין לא עוקבים אחרי האינסטגרם שלי, הנה, זה הזמן, פה השם, לכו תעקבו. וכמובן אני רוצה להגיד לכם שזה משהו שנורא נורא חשוב לי להגיד לפני שאני מתחילה את הסרטון הזה. אינסטגרם זה לא כל החיים שלנו. מה שאנחנו רואים באינסטגרם המון פעמים לא משקף את המציאות, וזה פשוט תמונות יפות שאנשים מעלים. לפני כמה זמן הייתה לי שיחה עם מישהו, והעליתי תמונה, והוא אמר לי, מה זה, איך העלית את זה עכשיו? אמרתי לו, מה זאת אומרת? כאילו... יש אתה בפלאפון, מעלה לאינסטגרם, והוא אמר לי, לא, אבל זה לא קרה עכשיו, חשבתי שמה שמעלים לאינסטגרם זה מה שקורה עכשיו. פתאום כזה נפל לי הסימון שוואלה, לא, זה לא מה שקורה עכשיו, ויכול להיות שמישהו מעלה תמונה לפני חודשיים, וזה נראה כאילו כל החיים שלו מטייל באותו מקום ובמקומות שונים, ושהוא חזר ליעד הזה שוב, אבל בעצם לא. זו תמונה מלפני חודשיים. אז חבריי היקרים, לא להאמין לכל מה שאתם רואים באינסטגרם, אבל עדיין, זו אפליקציה ממש ממש כיפית. אני אישית מאוד אוהבת, כי זה פשוט, אני קוראת לזה אוסף התמונות שלי. אז בואו נתחיל בכל הטיפים שלי, וזהו. טוב, הדבר הראשון שאני הולכת לדבר עליו זה תים. זה הנושא שלכם באינסטגרם. יש המון כאלה שאוהבים את התים של הלבן ופופים של אותו צבע. יש כאלה שאוהבים שהכל ממש ממש צבעוני. יש כאלה שלוקחים את זה ליותר אדום, ליותר כחול. ואני אישית אני אוהבת שכל מלא צבעים, אבל כל כמה תמונות, ואני עשיתי את זה כל 3 תמונות, יש תמונה בשחור לבן. זה נותן לי מין וייב כזה, קצת יותר כאלפיד, וייב של דברים עמוסים כאלה, ואני אישית מאוד אוהבת את זה. אם אתם תסתכלו בפיד שלי, התמונות הן תמיד עמוסות, תמיד יש בהן ברקע משהו, יש המון המון גוונים, יש המון חפצים, ואני אישית מאוד אוהבת שיש כזה בלגן, זה כאילו... אני לא אוהבת שהכל נראה אותו הדבר. אז באמת זה חשוב שאם אתם רוצים שהפיד שלכם יראה אסתטית מאוד יפה ונקי, אז תבחרו לכם את הצבעים שלכם, את הצבעים שיהיו בולטים בפיד שלכם, וככה תלכו על פיהם. הדבר הבא זה עיצוב של התמונה, ואני אישית מאוד אוהבת את וסקו ואת איירברש, ואני לא משתמשת בשום אפליקציה אחרת חוץ משתי אלה, כי הן פשוט מכסות לי את הכל. אם זה וסקו, שזה מבחינת הפילטרים שלה, אני פשוט בוחרת תמונה, בוחרת פילטר שאני אוהבת. אני אישית, בואו אני אגיד לכם איזה פילטרים אני אוהבת. אני מאוד אוהבת את A6, שזה כזה... נותן עם גוונים די טבעיים, אבל קצת חומים יותר לתמונה. הפילטר הבא שאני נורא אוהבת זה M3, שהוא יצא את זה קצת יותר חום וישן וכזה פיידי, ואני מאוד מאוד אוהבת את הפילטר הזה, כי הוא כבר, לא יודעת, הוא פשוט מתאים לי לרוב התמונות, אז אני ממש אוהבת אותו. גם תמיד שאני הולכת אחר כך לכל האפשרויות שיש להם פה, אם זה האקספוזר, הקונטרסט, השארפנס, וכל הדברים האלה, אז אני תמיד לוקחת בטמפרטור יותר לכיוון הכחול ובטינט יותר לכיוון הירוק, ואז זה מאזן לי את התמונה ועושה אותה חומה, אבל עדיין עם תתי גוון כחול, שזה ביחד נראה מאוד מאוד טבעי. מה שאני עוד ממליצה לכם לעשות זה השארפנס. תמיד לחדד את התמונות. רוב התמונות שאנחנו מצלמים או בפלאפון או במצלמות. במצלמות לא כל כך צריך, כי התמונה כבר חדה. אבל לפעמים שמעבירים אותה לפלאפון, היא קצת מאבדת מהחדות שלה. אז אני אישית מאוד אוהבת לעשות את השארפנס, ואז הדברים קצת יותר בולטים בתמונה, החפצים מאחור. כמו שאמרתי, אני מאוד אוהבת בלגן, אז זה יותר בולט בתמונה ויותר כיף. ומה שאני משתמשת באיירברש, זה בדרך כלל כל מיני תיקונים קטנים של צבעים, אם זה לבן, אם זה גם לחדד תמונות, אבל דברים ספציפיים בתמונות, אם אני רוצה... אני לא יודעת, כל מיני דברים קטנים כאלה שפשוט משפרים לי את האיכות של התמונה, וזהו, אני לא כל כך משתמשת בה. האפליקציה העיקרית שאני משתמשת בה היא וסקו, והיא מדהימה. אז באמת בווסקו כשאתם מעלים תמונות אתם יכולים לראות שכל התמונות נמצאות אחת ליד השנייה. המון פעמים אתם יכולים לראות ולהסתכל אם התמונה מתאימה לתמונה שלידה מבחינת הצבעים והתת הגוונים שיש להם שם, וככה להתאים את הסטייל ואת העיצובים שאתם עושים. דבר נוסף שאתם יכולים לעשות בווסקו, שזה משהו מדהים, זה שאתם פשוט יכולים לקחת את העיצוב שעשיתם ולהעתיק אותו לתמונה אחרת. ככה אתם לא צריכים לחשוב יותר מדי, אולי טיפונת לתקן
מבחינת בהירות או קונטרסט או דברים כאלה קטנים שזה משתנה מתמונה לתמונה, אבל חוץ מזה אתם מסודרים. הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו ואני חושבת שזה ממש חשוב זה הזוויות של התמונה והגדלי תמונה שאתם לוקחים. אם אתם מסתכלים על הפיד שלי אתם יכולים לראות שהוא כל כך ורסטילי, הוא יש לו תמונות של קלוזאפ, תמונות עם חברות, תמונה מרחוק שלי, תמונה שלי כזה ממש ממש מרחוק ורואים הרוב את הרקע, יש תמונה של שולחנות, יש תמונה של נוף, יש כל מיני תמונות ואני אף פעם לא אשים משהו דומה אחד ליד השני כי אז זה יוצר לי כזה שהכל נראה אותו דבר ואין שום שוני בין תמונה לתמונה. נכון, זה לא תמיד מסתדר, אבל לרוב מה שאני עושה זה משתמשת באפליקציה לסידור תמונות. אני משתמשת אישית באפליקציה שקוראים לה UNUM ואני יודעת שרוב האייפונים, כאילו באייפון זה תומך, בכל שאר האנדרואידים אולי זה לא תומך, אני לא יודעת, אבל היא אפליקציה מדהימה לסידור תמונות. כל כך קל להשתמש בה, יש לכם פשוט את הפיד שלכם, או אתם מתחברים לאינסטגרם שלכם דרכה, רואים את כל הפיד שלכם, והוא נותן לכם להעלות כל מיני תמונות שאתם רוצים להעלות בהמשך, ואתם יכולים לסדר אותם ולראות איך זה ישתלב לכם בפיד, ואם זה בסדר, ואם התמונה שאתם מעלים עכשיו תתקשר לתמונה שאתם מעלים אחר כך, ואני אישית מאוד אוהבת לסדר לי תמונות גם להמשך. ככה אני רואה אם כל התמונות מתחברות אחת לשנייה, אני יכולה לשחק עם זוויות הצילום, לבדוק אם התמונה הזאת מתאימה לתמונה הזאת וזה משתלב הרמונית אחת עם השני, ואני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב לסדר את התמונות כי פשוט אם הכל יראה אותו הדבר אז זה די ישעמם את מי שעוקב אחריכם, כאילו עוד תמונה של סלפי ועוד תמונה של סלפי ועוד תמונה, כאילו כמה אפשר. והדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו זה צילום עצמי. טוב, אז לי יש את המצלמת קנון של הוולוגים שלי והמון פעמים אני יכולה להשתמש בה כמצלמה לצילום עצמי ואני אפילו לא צריכה לכוון סטופר בשביל זה או טיימר בשביל זה או כל דבר כזה או אחר. כל מצלמה שמתחברת לכם לווי-פיי אתם יכולים להוריד את האפליקציה של המצלמה, נגיד שלי זה של קנון אז אני הורדתי את האפליקציה של קנון, זה מתחבר לי ישירות למצלמה ואז אני יכולה לצלם, למקם את המצלמה בנוף שאני רוצה, ללכת ואני רואה הכל בפלאפון שלי ולצלם ככה ולשלוט על איך שאני נראית ופשוט אני לוחצת וכאילו אולי מחביאה קצת את הטלפון מאחורי הרגל או משהו כזה. אז זהו חברים, זה היה כל הטיפים שלי, אני ממש מקווה שאתם נהניתם מהסרטון הזה, אני ממש נהניתי. אנחנו נתראה בסרטון הבא, בינתיים אתם מוזמנים להירשם ולעקוב אחריי באינסטגרם וכמובן לעשות לייק לסרטון הזה. תכתבו לי למטה בתגובות איזה תמונות אתם הכי אוהבים לצלם. אז ביי אוש!